כן. שלום, שלום לכולם. מה זה, ישר לעניין, איזה עמוד. אני אגיד רגע אחד לחכות, כל הכבוד. כף א', עמוד א'. הנה, אתה שומע? למעלה. מה שרחמים אומר קדוש. מה שרחמים אומר קדוש. אין לשמונה. בוא נחזור עוד פעם, בוא נתחיל. רק רגע, בוא נגיד איפה אנחנו נמצאים. יכול להיות שחלק מהציבור לא היה אתמול. אנחנו מדברים עכשיו בסוגיות של מלך. מלך ישראל, איזה זכויות יש לו, איזה חובות יש לו, מה אסור לו, מה מותר. אז אנחנו יודעים שבתורה כתוב, לא ירבה לו נשים. כמה זה ריבוי, אומרת הגמרא? עד 18 מותר. למלך. הדיוט מותר לו גם 50. אם הוא מסתדר עם זה לבריאות. כן. אבל לא. אז 18 נשים זה המקסימום. ומה דין נשים שהן צדקניות? הרי מה התורה אומרת? ולא יסתירו את לבבו. אומר רבי שמעון, אומר רבי יהודה, אם באמת יש פה נשים צדקניות, אז מה הבעיה? מה הבעיה? הרי בעצם אין לנו בעיה עצמית עם ריבוי אנשים. מה הבעיה בריבוי אנשים? התוצאה שיוצאת מכך. מה התוצאה שיוצאת? הן מסירות את ליבו. אבל אם יש לו נשים צדקניות, כל היום האישה אומרת לו, נו, מתי אתה הולך לשיעור תורה? מתי אתה הולך לשיעור תורה? לך תלמד. כן, איפה חברותה? אז מה הבעיה? האנשים האלו לא יסירו את לבבו, אדרבה, הם יחזקו אותו. רבי יהודה אומר כמה שירצה, אם הם... אז רבי יהודה אומר, הנה חינמי, התורה עצמה מנמקת, ולא יסירו את לבבו. אז אפשר לומר שאם הם לא מסירות את לבבו, מותר, כך אומר רבי יהודה, תודה רבה. אבל לפי רבי שמעון, לא. לפי רבי שמעון תלוי. אם יש לו יותר מ-18, גם אם הם הכי צדיקות בעולם, זה לא משנה. ואם יש לו אחת שהיא כן בעייתית, אז אפילו אחת אסורה. אפילו אחת אישה לא משהו... אישה לא טובה, אז אפילו אחת אסור לו. אז בואו נראה, אנחנו באמצע העניין. לפי רבי שמעון, אבל גם סתם... התחלנו... כן. יכול לקחת 18. לפי מי? לפי רבי שמעון. עד 18 ולא יותר. כן. עד 18, אנחנו בדף כ"א עמוד א'. סתם נשים. סוף השורות הצרות השניות. לפני שזה ממש מתרחב, הדף. עד 18 מנהלן. מה המקור למספר 18? זה מאוד יפה, חי, יצא יפה, חי. יש כאלה שמביאים בשבת, חי סלטים. בסדר, מאיפה זה מגיע חי? דכתיב, ויוולדו לדוד בנים בחברון, ויהי בכורו, אמנון לאחינועם הישראלית. ומשנהו, כלאב לאביגיל, אשת נבות הכרמלי. אשת נבות הכרמלי. אז כלאב היה הבן של דוד. מה אנחנו יודעים על כלאב הזה, אתם יודעים? היה מאוד צדיק. מה, עד כדי כך שהגמרא המסכת בבא בתרא אומרת, ארבעה מתו בעטיו של נחש. ארבעה מתו בעטיו של נחש. מה הכוונה מתו בעטיו של נחש? כל הסיבה שהם מתו זה רק בגלל חטא אדם הראשון. אילולא חטא אדם הראשון, הוא בעצמו לא הוסיף, לא היה לו סיבה למות. למעשה הוא מת, כי אין מה לעשות. כמו אבא של דוד. אז היה שם אבא של דוד והבן של דוד. אבא של משה והבן של יעקב, זה מאוד מעניין. אמרם אבי משה, הוא אחד מהרשימה. בנימין בן יעקב. ישי אבי דוד וכלאב בן דוד. אז כלאב הזה הוא אחד מהבודדים בהיסטוריה שלא חטאו בכלל. היי כתוב, כאדם אין צדיק בארץ, אשר עשה טוב ולא יחטא, יש יוצאים מן הכלל. אז כלאב הזה, תראו מי... אז תראו מי הייתה אימא שלו. כן, אימא שלו כמובן הייתה אביגיל. אביגיל הייתה אישה מאוד מאוד מיוחדת. אישה מאוד מיוחדת וצדיקה. אז זה היה הבן השני. והשלישי... מי זה הבן השלישי? השם ישמור. אבשלום בן מעכה. אבשלום בן מעכה... כן, בוא נראה בהמשך. והרביעי, אדוניה בן חגי. תראו מה זה, דוד המלך כמעט כל הבנים שלו, כל אחד זה תיק. סיפור מההפטרה היה לו. מה היה לו עם אמנון? אמנון ותמר. וואי. אחר כך אבשלום, אוי ואבוי, מרד אבשלום. אדוניה בן חגית, גם כן סיפור. גם רצה למנוע. רצה
והחמישי, שפטיה בן אביטל. לא עליו, ברוך השם, הכל היה בסדר. השישי, יתרעם. שמעתם את השם? יתרעם. חשבת פעם לתת את השם הזה? יתרעם לעגלה אשת דוד. תכף נדבר מי זאת העגלה הזאת. לאט לאט, בינתיים אנחנו לא יודעים. אסור להציץ בהם, אסור להסתכל בהמשך של הגמרא. זה לא חוקי. והשישי יתרעם, יש כללים פה. והשישי יתרעם לעגלה אשת דוד. אלה יולדו לדוד בחברון. יפה מאוד. אז כמה אנשים היו לו? בוא נספור. אחינועם, אביגיל, מעכה, חגית, אביטל, עגלה. כמה זה? שש. רגע, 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 לאט לאט. לאט לאט. ברוך אתה אדוננו, אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה בדברו. יפה, שישה. ומה הנביא אומר לו? אם מעט והוסיף עליך כהנה וכהנה. מה זה כהנה וכהנה? עוד שש. שש ועוד שש. שש כפול שלוש? 18. כהנה וכהנה, כהנה שיט. וכהנה שיט. תאבו להתמן אסרי. מה תקיף לרבינה? אימה, כהנה תרת אסרי וכהנה 24. מה זה כהנה וכהנה? הרי הכהנה הראשון, מה זה הכהנה הראשון? זה כמו השש. אז זה ודאי עוד שש. אבל אחר כך כשאתה אומר פעם שנייה כהנה, אולי הכהנה השני מתייחס כבר ל-12 ולא ל-6 הראשונות. הרי כבר אחזנו ב-12, אז אולי כהנה 6, 12, ומ-12 נהיה כהנה, שזה 24. יפה מאוד. זה מלך, מלך זה משהו אחר. בסדר? כל אחד, פעם בהרבה זמן, הוא נמצא איתך, פעם בהרבה זמן. בסדר, זה לא, תשמע, זה לא כזה, לא בטוח שזה כזה, לא בטוח שזה כזה קל לאישה להיות נשואה למלך. בסדר, כן. ובהגיע תור אסתר, מה תביא חייל? כן, להבדיל אלף אלפי הבדלות. להבדיל אלף אלפי הבדלות, מה? זה מילא, היום אשתו של נשיא, אשתו של ראש ממשלה, היא רק היחידה. אז הפוך, היא מולכת איתו לכל הזה. אבל פעם היא רק אחת מהרבה. אז מה המקום שלה בארמון? מקום מאוד קטן. בסדר. אבל אתה רואה שאביגיל רצתה להיות נשואה. טוב, אם זה דוד המלך, ודאי, מה השאלה בכלל? זכות כזאת, לא? אשתו של הגאון מווילנה שאלו אותה, מה, איך את מחזיקה מעמד איתו? הוא לא מביא כסף הביתה. הייתה עניות מאוד גדולה בבית. אצל הגאון מווילנה, הילדים היו הולכים לאכול אצל השכנים. לא היה כסף בבית. הגאון מווילנה, אז הוא אמרה לו, אז היא הוציאה עליהם את הבגדים. היא הוציאה עליהם את הבגדים שלו, והיא אמרה, איך זה נראה לכם, משומש או לא משומש? אמרו לו, זה נראה חדש. הוא אמר, זה בגדים משומשים שלו. הוא היה, היה לו קדושה גדולה, לא יודע, הבגדים לא היה בכלל נראה, אם לפני, אחרי. היה לו איזושהי קדושה מיוחדת. אז היא אמרה, זה מה שאתם רוצים שאני אעזוב, כזה, כזה אדם. כן. בקיצור, אז הגמרא שואלת, אולי בכוונה 24 שהיו לו, אולי היו לו 24 נשים, ובאמת, יש כזאת שיטה. יש כזאת שיטה. תנינה מאחי, לא הרבה לו נשים, יותר מ-24. למאן דדריש וו, 48 אהבו. וואו. 48. כן? וכהנה. כהנה וכהנה. וו זה עוד הכפלה. עוד הכפלה. מה אכפת לך? על חשבונך? מה הבעיה? 48, מה אכפת לך? והרבה לו נשים יותר מ-48. יפה מאוד. אז יש גם שיטה כזאת. אז יש לנו ממש 18, 24 ו-48. טוב, בסדר, שכוח. אז מה הפשט בהפשט? אבל התנא שלנו במשנה, כמה הוא כותב? שמונה עשרה. אז מה המקור שלו? אמר, כהנה, מה כשכהנה באטרה לכהנה כמה? מה כהנה כמה שיט? אף כהנה באטרה שיט. כן, מה הייתה התנא של רבינה? רבינה טען, אולי הכהנה הראשון זה כמו השש, שזה 12, והכהנה השני זה כבר כמו ה-12. ואתה אומר, לא, הכהנה והכהנה זה אותו מספר. אז זה שלוש, שש, שש, שש. לא. שש, שש, שש. בסדר. ומזה יצא המספר של התנא שלנו, שמונה 18 נשים. כמה ילדים היה לו?
מה? תכף נראה, אבל בינתיים אנחנו לא יודעים כמה ילדים היה לו. זה נראה שמכל אישה היה לו רק ילד אחד, ככה זה נראה. בוא נראה. מה? כן, מזכירים בו רק את הזכרים. מזכירים בו את הזכרים, לא את הנקבות. תמר בגלל שהיה עניין איתך. בוא נראה, בוא נראה. שאת הגמרא, רגע, איפה נעלמה האישה? איפה נעלמה? מיכל, הרי למדנו למעלה. איפה למדנו את זה? לפני דף וחצי, שני דפים. שהיה סיפור שלם עם מיכל. דוד המלך נשא את מיכל, אז... מירב, טוב, מירב כתוב שבסוף לקחו לו אותה. אבל מיכל, כתוב בפורש שמיכל הייתה נשואה לדוד, ושהיא אמרה לו דברים, כמו שקראנו בנביא, היא אמרה לו, מה, איך אתה קופץ ככה? אז למה לא מופיע פה מיכל? ואיקה מיכל. אמר רב, אגלה זו מיכל. ברשימה כתוב אגלה. מי זאת אגלה? זה לא אחד שקוראים לה אגלה. אגלה יפפיה. אז למה קוראים לה מיכל? אז למה קוראים לה אגלה? קידוי. מה? ולמה נקרא שמה אגלה? שחביבה עליו כאגלה. אז יש פה פשט יפה של התורת חיים. התורת חיים שואל, מי אמר לרב שאגלה זה מיכל? אולי אחי נועם זה מיכל? אולי אביגיל זה מיכל? אולי אביטל? למה הוא תפס רק את האגלה? אז תראו איזה דיוק יפה בפסוק. אני אקרא עוד פעם. ויוולדו לדוד בני בחברון, ויהי בכורו, אמנון אחי נועם הישראלית. אביגיל אשת נבל. אבשלום בן מעכה, אדוניה בן חגית, שפתיה בן אביטל. עכשיו תשימו לב, יתרעם לעגלה אשת דוד. מה זה אשת דוד? ועד עכשיו מי הם היו האנשים שהוזכרנו? כולם נשות דוד, מה זה נקרא? למה אצל עגלה, הנביא כותב, עגלה אשת דוד? מה רב? כי זה בא להגיד שהייתה אשתו העיקרית, וזאת מאת מיכל, מיכל הייתה אשתו העיקרית. ולכן, אצל עגלה, שזה בעצם כינוי למיכל, הפסוק אומר אשת דוד, כי זאת הייתה באמת כמו, כן, כמו אצל רחל, נכון? עקרת הבית. יפה מאוד. ולמה נקרא שמה עגלה? שחביבה עליו כעגלה. מישהו יכול להסביר לי? עגלה זה דבר חביב? איזה עגלה? עגלה זה קודם כל זה בשר טוב. בקיצור הוא שחט אותה ואכל אותה ככה... לא. צלי. בסדר, וכן הוא אומר, הוא הולך על השתם בעגלתים. מה מיוחד בעגלה? שמדמים את האישה לעגלה. למה עגלה? אצילה. אצילה? עגלה זה דבר אציל? נראה לי יש חיות יותר אצילות. סוסתי ברחבי פרעה. קיצור, שאף אחד לא ייקח פה רעיון איך לקרוא בבית ומבקש. לכבוד עגלתי היקרה. אגיד לו, מה? מה אמרת? תחזור עוד פעם. עגלתי היקרה. סנהדרין דף כ"א עמוד א'. היא אמרה לו, אתה לא הולך יותר לשיעור, אתה לא בא יותר לשיעור הזה. תראה איזה רעיונות זה מכניס לך. כן. אז ראיתי הבן איש חי שואל, למה באמת עגלה זה דבר חביב? זה לא מובן. מה? כן, אנחנו עוד פעם, אנחנו יודעים הלכה ולא הלכה למעשה, לכן לא להשתמש בזה, זה לא שיעור הלכה למעשה, בסדר? לא להשתמש בזה למעשה. אבל מה יש בעגלה? הבן איש חי מתלבט בזה, ראיתי. לא ברור, הוא רוצה להגיד אולי עגלה, יש לה חלב, אבל לא יותר מדי חלב, אז נהנים ממנה כל בני הבית, כי יש עגלה שהיא חולבת. לא ברור, לא ברור. בואו, עוד פעם, אני אמרתי, יש נראה לי חיות יותר יפות מפרה. לך פה, תראה צביעה. תראה מה זה צבי, תראה מה זה... וואי, זה חיות יפות. טוב, לא ברור. טוב, שואת הגמרא, רגע, אז מה בעצם כתוב פה? אם עגלה זו מיכל, אז איך קוראים לבן של מיכל? איך? יתרעם. מה אמרנו? הפסוק מונה את הבנים של דוד. עוברים אחד אחד ומגיעים ליתרעם. יתרעם נולד מעגלה של דוד. בסדר, אמרנו עגלה זה מיכל. אז בעצם מיכל היה לבן שקראו לו יתרעם. לא, אמרתי, עשו להסתכל בהמשך. עשו להסתכל בהמשך, זה החוק פה. אתם זוכרים את זה מהמחזור... אני, יש לי דף יומי שאני מוסר, אני אומר, לפעמים אחד שזה כבר מחזור חמישי שלו, אמרתי לו, אני לא השם שאתה מחזור חמישי שלך ואתה זוכר מהפעם הקודמת. אז בוא, תחכה עם זה, חכה עם ה... כן?
הייתי פעם גם בזה שיעור, וכל פעם שהיינו לומדים קושייה של הגמרא, אחד היה צועק את התשובה. היינו אומרים תשובה, הוא היה צועק את השאלה הבאה. מקדים אותנו תמיד ו... לא יכול להתאפל. לא, מקדים אותנו בדקה. אבל זה בסדר, זה בסדר. פה הכל בשמחה. אז עוד פעם, אז בעצם למיכל היה בן. אז מה כתוב בפסוק? הוא למיכל בת שאול, לא היה לה ולד עד יום מותה. כן, קראנו את זה לפני שבוע, שבועיים. כאשר דוד מעלה את הארון, כאשר דוד מעלה את הארון לירושלים, ודוד מפזז ומחרקר בכל עוז. הוא היה ממש קופץ קדצ'קה, ממש כמו בחור צעיר. מלך קופץ קדצ'קה ככה וזה עם כל ה... ועולה לו הסמלה וזה, רואים לו... מה, ראו את גופו, כתוב שראו את גופו. ומיכל אמרה, תשמע, זה לא... צריך לשמור על הכבוד שלך, זה לא מתאים. אצל אבא לא, לא, אצל אבא לא היה ככה התנהגו. אצל אבא היה צניעות, היה כבוד. אתה משתולל פה כמו ילד קטן, לא מתאים. אחרי זה אל תבכה לי, אל תבכה לי אחר כך שמזלזלים בך וזה. מה? אבל דוד ענה לה, דוד לא נשאר חייב. דוד אמר, השם אשר בחר בי מבית אביך, להיות נגיד על ישראל, ונקלותי עוד מזאת. והייתי שפל בעיניי, ועם השפחות, ועם המאות אשר אמרת. אתה אומר, כן? את אמרת לי שאני מתנהג כמו שפחה. אמא מי כבדה, הלוואי שהמקום שלי יהיה איתם, מול הקדוש ברוך הוא, אני באמת משפיל את עצמי, כן. אם זה לא היה הסיפור של ארון השם, הייתי שם, אבל דוד לא היה רוקץ סתם. אבל ברגע שמדובר בארון השם, אני, הכבוד שלי לא קיים שם. אז הוא אמר לה, ובגלל שאבא שלך, את מספרת על אבא שלך? מעניין. מעניין שאבא שלך היה צריך להעביר את המלכות אליי, מעניין למה. כן, אז חשוב להדגיש, אנחנו דיברנו על זה כמה פעמים, חשוב מאוד להדגיש. חשוב מאוד להדגיש ששאול היה צדיק גמור. שאול היה צדיק גמור. חרף מה שאנחנו קוראים בנביא, כשאנחנו עומדים בנביא, נראה ששאול היה ממש רשע, ככה זה נראה. לא. איך הוא מתנהג, איך הוא עושה. זה צדיק גמור. בשביל זה יש לנו את חז"ל, שחז"ל מלמדים אותנו, ששאול היה בעצם צדיק. זה לא אומר שמה שהוא עשה זה דברים שהיו צודקים, הוא נהנש על זה, אבל בעצם האדם בעצמו, הוא היה אדם צדיק גמור. הפוך, הגמרא אומרת, למה לא נמשכה המלכות של שאול? מפני שלא היה בדופי. לא היה מה, לא היה אפשר לתפור לו תיקים, כלום. כלום, היה נקי לגמרי. אז שאול היה צדיק בעצם, הוא היה בעצם מבני רחל. בני רחל זה יוסף, יוסף הצדיק. יהודה זה בעלי תשובה. יהודה הוא בעל תשובה, נכון? יהודה הוא מודה. יש שני סגנונות, יש סגנון של מלך שהוא צדיק, כמו יוסף, צדיק, אף פעם לא חטא. ויש סגנון אחר, שזה בני יהודה, שהיה סיפורים, סיפורים, עברו עליהם הרבה סיפורים. כן, הרי מאיפה הגיע כל מלכות בית דוד, מאיפה הגיע? מירות, מנעמה המונית, כל מיני מקומות מאוד לא מוארים, חשוכים, כל מיני מקומות חשוכים. חז"ל אומרים, מצאתי דוד עבדי, היכן מצאתי? בסדום. בסדום, בתוך קישקה של סדום, יצא משם בנות לוט, ממש לא נעים. עכשיו, תודה. עכשיו תראו, התנ"ך גם לא מנסה להסתיר את זה. התנ"ך כותב בצורה הכי ברורה, מאיפה השורשים של דוד המלך, כן? וזה לא נעים. וגם כל הסיפור של דוד, כל הסיפור של יהודה ותמר, זה גם לא נעים. זה בדרך כלל סיפורים שמטעטים אותם מתחת לשטיח. זה לא משהו ש... זה לא דבר... הכתבות האלו אנשים לא שמים על הקיר אחר כך בבית. לא, זה... מנסים להעלים את זה. כי באמת מלכות בית דוד מגיעה ממקומות לא פשוטים. זה כל הכוח של יהודה. הכוח של יהודה זה הכוח של תשובה. הכוח זה אף על פי כן. הכוח של הודעה. יוסף זה משהו אחר. יוסף, הבני רחל, זה צדיקים מלכתחילה. מההתחלה... שום פגם, שום כישלון, בנימין, יוסף, זה היה אנשים. לא היה ליוסף אפילו מה, איזה, יוסף כל החיים הלך עם כל הכוח. אבל זה לא הלך. מלכות יוסף לא הצליחה. כי בשביל להביא את התיקון, בשביל להביא את התיקון השלם, צריך להיות מישהו שיש לו גם ניסיון בצד הרע. יוסף, כאילו, זה מה שחז"ל אומרים, שאול לא הכיר את הרע בכלל, הרע היה זר לו. הוא לא... היה בן שנה, כבן שנה שלא טעם טעם חטא. עכשיו תשאלו, אז איך הוא רדף ככה את דוד? איך הוא הרג את נוביר הכהנים? צריך עיון, נכנסה בו רוח רעה, אבל בעיקרון דוד, שאול מצד עצמו, בשכמו ומעלה גבוה מכל העם, הוא היה באמת האיש הכי מתוק בעם ישראל.
האיש הכי נעים, הכי נחמד, הכי בגובה העיניים, דיבר עם כולם בגובה העיניים, כמה שהוא היה גבוה, שתדל לדבר איתם בגובה העיניים, במובן ה... אבל דווקא בגלל זה, זה לא הצליח. בשביל להיות מלך על ישראל ולהביא את המשיח, צריך להיות מישהו שמגיע ממקומות לא, לא פשוטים. בכל אופן, אז הגמרא שואלת, אז רגע, אז מיכל, כן, והנביא מסיימו לי, מיכל בת שאול לא היה לה ולד, היא נהנשה. היא נהנשה על זה שהיא גערה בדוד. כן, הרמב״ם כותב, הרמב״ם פוסק בסוף הלכות לולב, בסוף הלכות סוכה, לולב. הרמב״ם מדבר על שמחה בת השואבה. הרמב״ם כותב, הוא פוסק להלכה בעצם את מה שדוד אמר. הרמב״ם כותב שכשבשמחה של מצווה, האדם שלא יכבד את עצמו. הוא אומר, זה הכבוד, זה הכבוד שהוא מבזה את עצמו בשמחה של מצווה, זה הכבוד. כן, יש הרבה סיפורים כאלה. היו כאלה שהיו קופצים על השולחנות. כן. בסדר. עונה הגמרא, אמר חסדא, עד יום מותה לא היה לה, ביום מותה היה לה. כלומר, הילד היחיד שהיא ילדה, היא נפטרה בתוך כדי לידה. לא כמו זה ששם הוא אומר ש... היא נפטרה בלידה. מכאן ועדה לא. בוא נראה, בוא נראה, לאט לאט. שבועי, שבועי. אומרת הגמרא, מכדי בנים, איך ככה שבלו בחברון? ואילו מעשה די מיכל בירושלים היה. נכתיבו מיכל בת שאול, נשקפה בעד החלון, ותרא את המלך דוד מפזז ומחרקר לפני השם, ותב אוזלה בליבה. ואמר רב יהודה, ויתם הרב יוסף, שקלתה מיכל למיטרפסה. כלומר, מה זה שקלה למיטרפסה? זה ביטוי בגמרא, הכוונה, זה עונש, היא קיבלה את העונש שלה, היא קיבלה את העונש שלה. רגע, אז אני לא מבין. יתרעם, אמרנו שיתרעם זה הבן של מיכל. איפה כתוב שיתרעם נולד? חברון. חברון וירושלים בחיים של דוד. מי היה לפני מי? קודם חברון, נכון? בחברון מלך 7 שנים. אחר כך עבר לירושלים. התחיל בחברון ועבר לירושלים. נו, עכשיו הסיפור של מיכל היה בירושלים. הרי זה כל האירוע שם, שהעלו את אהרון לירושלים. אתה אומר שמיכל נפטרה בלידה. נו, אז אני לא מבין. אם היא נפטרה בלידה והיא ילדה את הילד הזה בחברון, אז היא הייתה צריכה למות כבר בחברון. אז איך הגיע לירושלים? מה זה גלגול? איך הגיע לירושלים? משהו פה לא מסתדר. אלא אומרת הגמרא, אמר רב, אלא אם עד אותו מעשה היה לה מכאן, ואילך לא היה לה, כמו שאתה אמרת. הפוך. לא שהיא נפטרה בלידה, הפוך. היו לה ילדים לפני זה, אבל היא נהייתה קרה מאותו אירוע. כנראה שהייתה עדיין צעירה. יכלה ללדת עוד, גמר. כן, ולמיכל בת שאול לא היה לה ילד עד יום מותה, זאת אומרת, מאותו אירוע ואילך, נסגר הדלת. דוד אומר, מה? דוד לא נפטר ממנו, הוא מחל לה. בסדר, נכון. אף על פי כן, היא נהנשה. היא לא הייתה צריכה לדבר ככה. תסתכלו במסילת ישרים, מסילת ישרים פרק... מסילת ישרים פרק, אם אני לא טועה, הוא מדבר על זהירות. מסילת ישרים, הרמח"ל, מדבר על מה זה זהירות. כמה אדם צריך להיזהר, והוא מסביר את עומק הדין. הוא מביא כמה דוגמאות מחז"ל ומהתנ"ך, איך שעל דברים קטנים, אנשים נאמצו בו אנשים גדולים. כמו למשל, בגלל שיעקב לא נתן את דינה לעשו, לכן... אנחנו לא מבינים, כן? אנחנו בקושי מבינים, מה הבעיה? אם יעקב היה בא להתייעץ איתנו, לתת אותה לעשו? חס וחלילה. מה? מה זה חסד עם אח שלו? אתה מוכן לתת את הבת שלך לעשו? מה זה הדבר הזה? אנחנו לא מבינים בזה, אבל חז"ל אומרים שהייתה עליו תביעה מסוימת. הייתה עליו תביעה, למה מנעת אותה מעשיו, היא הייתה יכולה להחזיר אותו בתשובה. והיינו חוסכים את כל הצרות שעשיו עשה אחר כך. למה לא נתת אותה? לא נתת אותה, אתה תראה. תיקח אותה באיסור, טרגדיה נוראית של שכם. וכל מיני סיפורים. מה? זה נכון, זה מה שהשם אמר לו. אתה לא רוצה את עשיו? קבל את שכם. שכם בן חמו. כן? וכן על זה הדרך, כל מיני דברים שאנחנו... בגלל שאברהם אבינו אמר, במה ידע כי ירשנה, כל מיני... אתה אומר, מה? על מה מענישים פה? אז אחת הדוגמאות שהרמח"ל מביא זה פה. בגלל שמיכל אמרה לו משהו, נו בסדר, מה קרה? בסדר, כמו שאמרת, קודם כל דוד המלך ענה לה, הוא החזיר לה בשיניים, נתן לה בשיניים. חוץ מזה, היא לא אמרה לו את זה, כלומר, זאת אומרת, מיכל, היא הייתה אישה גדולה, מותר לאישה להגיד לבעלה, ביקורת, מה קרה? מה, אסור לאישה להגיד לבעלה, תשמע אדוני, זה לא, אני חושב שזה לא מכובד. אז אני שואל, תגיד לי, היא אמרה לו את זה ליד כולם? לא.
אם היא הייתה צועקת ברבים, הלו דוד, בוא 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 ביתה, בוא. מה זה השטויות האלה שאתה עושה? זה לא, זה ודאי לא לעניין. היא לא אמרה לו, בא ביתה. בסדר, היא נתנה לו על הראש, אבל... הערה בונה. מה? הערה בונה. הערה בונה, כן, מה קרה? היה פה פגם. לא, זה לא היה, זה לא היה במקום להגיד את זה. מה בדיוק, אנחנו לא יודעים מה בדיוק הייתה הנקודה פה שהייתה... הפכה את זה לחטא. אבל כן, מיכל הייתה פה איזה, היה פה איזה חטא, ועל זה היא נהנשה ש... שלא היה לה יותר ילדים. יכול להיות שעלה רק ילד אחד, יתרעם, זהו, ילד אחד וזהו. הלאה, טוב, אז סיכמנו עוד פעם, אז אנחנו חוזרים שוב. דוד המלך בחברון, היו לו שש נשים. שש נשים בחברון. מה כלום, שש. שש נשים בחברון, אחר כך כהנה וכהנה, עוד שש ועוד שש, שזה ביחד 18. יפה. שואת הגמרא, והכתיב, ויקח דוד עוד פילגשים ונשים בירושלים. אז מה שמה שהיה לו יותר? מה אתה אומר, בטח? נו, אמרת לך שיש לה 18, מה הבעיה? 18, נכון? ה-18 האלו, פה הוא מילא 18, לקח עוד. עכשיו אני חוזר עוד פעם, מה, כאילו, מה העניין שלו לקחת כל כך הרבה נשים? מה, מה, מה היה חסר לו? אני רוצה שיהיה לצבא משלו. אולי עדיין בין 18, לא? מה? ועדיין אין לו 18. כן, בסדר, אפשר 18, אבל מה העניין? מה העניין ב-18? מה זה מוסיף? מה? יש לזה חשיבות, אולי זה עניין. חשיבות. כן, שוב, אין לנו היום מלכות, אבל בעולם של אז, מלך שיש לו ככה כל כך הרבה נשים, וצבא של ילדים, כן? זה עוצמה. זה עוצמה. הוא לא עשה את זה מאיזה רצונות פרטיים. אם הוא היה אדם פרטי, הוא לא היה לו כך, כאילו, מה העניין? יותר מדי נשים זה כבר לא מאבד את הטעם. כן, נכון, נכון. שם הם סתם לוקחים נשים וזורקים אותם אחר כך. ראו, קדאפי היה רואה איזה אחד ברחוב, סתם. שם עליה, עושה ככה, מיד היו לוקחים אותה אליו, שם ישמו. טוב, זה אנשים באמת מושחתים מאוד. בכל אופן... תומה. כן, ממש תומה. אמר, מהי נשים ומהי פילגשים? מה ההבדל בין אישה לפילגש? אמר, ויד אמר, רב, נשים בכתובה ובקידושין. פילגשים בלא כתובה ובלא קידושין. פשש, מותר לקחת אישה בלי כתובה ובלי קידושין? תגידו לי. מותר? למלך. או, יפה מאוד, אומר הרמב״ם. למלך, כן. אדיוט לו, במלך, כן. אומר הרמב״ם, וכן לוקח מכל גבול ישראל נשים ופילגשים. נשים בכתובה וקידושין ופילגשים בלא כתובה ולא קידושין, אלא בייחוד. היה ייחוד. ייחוד, זהו, היה ייחוד. אמרו, זהו, זה, אתה איש שלך וזהו. מה? בטח שהוא יכול להיות. אבל האידיוט, אומר הרמב״ם, אסור בפילגש. בסדר? אסור. אין כזה דבר פילגש. אסור. סתם לבן אדם אסור. חייב כתובה וקידושין. אין כזה דבר. אומר לך, אבא, היה 60 פילגשים. מה? כן, באמת ה... הרעבד, כן, הרמב״ם בהלכות אישות כותב גם כן. קודם מתן תורה, ככה הרמב״ם מתחיל את הלכות אישות. קודם מתן תורה, אדם היה פוגע באישה בשוק, אם רצה הוא והיא, נותן לה שכרה, הוא בועל אותה, וזה היה נקראת קדשה, כן? וזה היה נקראת קדשה. מי שניתנה תורה, נאסרה הקדשה. זאת אומרת, לפי הרמב״ם, אין כזה דבר בלי... אז הרעבד אומר, זה נקרא פילגש, כן, זה פילגש. בכל אופן... מה? יהודה ותמר, לא, יהודה ותמר זה לא היה, הוא לא ייחד אותה. לא, אמר זה לפני מתן תורה? כן, לפני מתן תורה זה משהו אחר. הוא במלך, היום זה מותר פילגש ששואל. לא, אסור. הרמב"ם אומר שאסור. עכשיו, יבין, אבל היה פעם מותר? מלך מותר. מלך, אתה מלך. בוא, יש סיכוי, אדם יהיה מלך ואז יהיה לה מותר. אפילו אדם חשוב, משהו כזה. יש כמה שיטות בראשונים על זה. על איסור פנויה יש כמה שיטות, אבל שיטת הרמב״ם, שזו השיטה העיקרית, שיטת הרמב״ם. תקשיב, תקשיב, שיטת הרמב״ם. הבעל הפנויה שלא לשם קידושין, לוקה. הבעל הפנויה שלא לשם קידושין, לוקה. רק צריך קידושין וכתובה. גם בלי כתובה אסור. האדם שחי עם אישה בלי כתובה אסור. בקיצור, טוב, הלאה. אז מה העניין שלו היה באותם נשים מפילגשים?
כן, הבן ישחי כותב דבר מעניין. פילגשים זה פלג שם. כך כותב הבן ישחי. פלג שם. למה פלג שם? תשמעו. כן, למה חצי? הרי איש ואישה זכו שכינה ביניהם. איך שכינה ביניהם? איך יוצא שכינה ביניהם? המילה איש, איזה אות יש שם משם השם? יוד. אישה יש שם השם? יש יוד באישה? לא, אישה כותבים בלי יוד. אישה, היי. אז יוד וקי. זכו שכינה ביניהם. אומר הבן איש חי, אדם שלוקח אישה שהיא פילגש, כיוון שאין קידושין וכתובה, אז זה כאילו שהיא לא אישה, היא פילגש, אין לה שם אישה, אז יש רק את היוד שלו. יש רק את היוד שלו בלי ה-A שלה, אז זה פלג שם, יש חצי שם, רק יוד. מה? לא, לא, לא. אמר אבי דם הרב, 400 ילדים היו לו לדוד. שמעת? 400 ילדים. מה? כל יום מה? מה באושר עד? קניות, הוא כבר ישן שם באושר עד. 400 ילדים היו לו לדוד, וכולם מבני יפת תואר היו. ומגדלי בלוריות היו, וכולם יושבים בקרונות של זהב, ומהלכים בראשי גייסות היו. והם היו בעלי אגרופים של בית דוד. בגלל שהם היו בנות יפות תואר, כן. דוד המלך לקח המון, המון נשים יפות תואר. מה, מה? אז רש"י באמת אומר, ולא היו בניו. יפה מאוד. רש"י, כן. רש"י במסכת, רש"י במסכת קידושין אומר, זה לא היו בנים של דוד. לא שדוד המלך לקח כל כך הרבה נשים יפות תואר. חיילים בעם ישראל לקחו נשים יפות תואר. זה מותר. ואז, אלה שנולדו, כל החבר'ה שנולדו מאותם נשים יפות תואר, הם לא היו כאלה צדיקים, הם היו ככה קצת בסגנון של גויים. הם היו הבריונים, כן. כמו שיש אחמד בן שרה, נכון? שם זה היה הפוך. שלמה בן פתימה, משהו כזה. האמא הייתה גויה, בסדר? האמא הייתה גויה. אז הילד יוצא ככה בהתאם. והם היו בעלי אגרופין של מלכות בית דוד. בריונים. כן, הם היו הבריונים. החבר'ה שנולדו מאמא יהודיה, בעיקר יודעים לעשות ככה. אבל החבר'ה של הגויים, הם... אם גויים, פרשו גויים, מה יהודיה? איך? אם גויים גויים. נו. יהודיות. כן, יהודי. אם הפוך. לא. בגויים? לא. אם הפוך, אז לא. הלאה, הלאה. ואמר רבי יהודה אמר רב, תמר, סיפור של תמר. כן, זה לא יאומן, איזה דברים עבר על דוד, כל הזמן סיפורים בבית, כל הזמן. לא גומר משהו אחד, מגיע... צרות נוראיות היה לו. אז מה היה שם עם תמר, כן? תמר בת יפת תואר הייתה, שנאמר, ואתה דבר נא אל המלך, כי לא ימנעני ממכה. מה היה שם? אמנון חשק בתמר. הוא כל הזמן שגיע אותה. אז היא אמרה לו, די, אתה רוצה שיהיה מסודר אבל. תגיד למלך, הוא ייתן לך אותי. הוא ייתן אותי לך, סליחה. הוא ייתן אותי לך, אבל שיהיה מסודר בקידושין, לא ככה בזנות. שואלת הגמרא, איך בדיוק דוד המלך ייתן לבת שלו להתחתן עם הבן שלו? איך זה עובד כזה דבר? מה? אחות, מה זה? ואיזה גדלת לך בת נישואין הוויה, אך תה מיה ושר אלי? איך יכול להיות כזה דבר? אלא שמה מינה, בת יפת תואר הייתה. וזאת אומרת, והוא לא גייר אותה, שימו לב, כן? הוא לא גייר אותה. אז כאילו, הוא בא אליה בתור גויה, ואז היא ילדה את הבת, אז הבת הזאת, היא מתייחסת אחרי אמא שלה. היא לא בת של דוד, היא בת של יפת תואר. מאוד מעניין. כן, רש"י כותב, לפי שנתעברה אמו, אמה כשהייתה נוכרית. בכלל לא מדוד. לא, מדוד. דוד המלך לקח אשת יפת תואר, עוד לפני שהוא גייר אותה, מותר לפי השיטה, לפי חלק מהשיטות, מותר. או, אז באמת תוספות שואל, תוספות פה שואל, מכאן רואים שמותר לקחת יפת תואר במלחמה ולבוא עליה עוד לפני שהיא מתגיירת. מה קורה פה? פעם אחת. פעם אחת, זהו.
מה? יפה, אבל הכוונה ביה שנייה. כאילו ביה ראשונה, פעם אחת מותר, כמות שהיא. זה התורה התירה. אתה רוצה להמשיך להיות איתה? פה זה כבר פרוצדורה. היא הייתה מעוברת מדוד. ודאי מדוד, זה הייתה בת של דוד, מה? ודאי. ודאי, כן. בטח דוד, אחרת מה הקשר לדוד? היא לא הביאה איתה מישהו מגוי, ודאי שלא. דוד המלך לקח אותה במלחמה. התעברה מדוד בעודה נוכרית, ואז יוצא שהיא לא אחות של אמנון באמת, היא לא אחות של אמנון מבחינת ההלכה. למה היא לא אחות של אמנון? כי אדם שבא על גויה, הבן מתייחס אחריה ולא אחריו. יפה, זה מה שקרה פה. טוב. איך יודעים? איך יודעים? שאלה טובה. איך יודעים? היא לא הייתה נשואה לפני זה, ו... לפי ההלכה, איך יודעים? טוב, באמת, מה נפקמינה? באמת, אין נפקמינה, ואם זה לא מדוד, אותו דבר. זה באמת לא משנה. לא היה איזה משהו שאנחנו אמרנו מכוח זה שהיא בת של דוד. אבל ראו כנראה שהיא דומה לדוד, אבל זה לא משנה. הרעיון הוא שבגלל שהיא התעברה בעודה גויה, אז הבן מתייחס אחריה, הבת מתייחסת אחריה. אבל זה לא אחות של אמנון באמת. היא אחות ביולוגית כן, כי יש להם אבא משותף. אבל מבחינת ההלכה היא לא אחותו. כי מבחינת ההלכה, הועיל ודוד בא לאשת יפת תואר הזאת בעודה גויה, אז היא מתייחסת לאחריה. לא, מה פתאום? לא מאותה אימא. לא, כבר לא. לכאורה לא מאותה אימא. או, אפשרות אחרת, כן? שבעודה הגויה היא ילדה את תמר, ואחר כך היא תמרה עוד פעם, יכול להיות. ולאמנון רע, ושמו יונדב בן שמעה, אחי דוד. ויונדב איש חכם. אולי באמת, יש לנו פה שמואל? יש לנו פה ספר שמואל, נכון? בוא נקרא קצת את הפסוקים. תודה רבה. מי עשה לפי הלכה? אנחנו לא מדברים על דוד, אנחנו מדברים על אמנון. ויהי אחרי כן, ואולי אבשלום בן דוד, אחות יפה, ושמה תמר. ויהווה אמנון בן דוד. ויצר לאמנון להתחלות בעבור תמר אחותו, כי בתולה היא. ויפלא בעיני אמנון לעשות לה מאומה. היא הייתה צנועה, היא לא הסכימה. ולאמנון רע, ושמו יונדב בן שמעה, אחי דוד. הוא היה, מה הוא היה? בן דוד. בן דוד, אח שלו ממש. יונדב, בן שמעה, אחי דוד. לדוד היה אח שקראו לו שמעה. והיה לו בן שקראו לו יונדב. זאת אומרת, הוא היה בן דוד של אמנון. יפה מאוד. ויונדב איש חכם מאוד. ויאמר לו, מדוע אתה ככה דל בן המלך בבוקר בבוקר? אתה נראה, ממש נראה גרוע. הלא תגיד לי, תספר לי. ויאמר לו אמנון, את תמר אחות אבשלום אחי אני אוהב. תכף אנחנו נראה את מי בדיוק הוא אהב. אה? הוא אהב אותה באמת? לא, לא באמת אהב אותה. לא אהב אותה באמת. הוא לא דאג לה. מישהו אוהב את השני אז הוא דואג לו. ויאמר לו יונדב, שכב על משקפך והתחל. ובא אביך לראותיך, ואמרת אליו, תבוא נתמר אחותי ותבריני לחם, ועשתה לעיני את הבריה, למען אשר אראה ואכלתי מידה. אני רוצה לראות איך שמכינת האוכל, את הסעודה. טוב, דוד, מה הוא חשב? וישכב אמנון והתחל, עשה את עצמו חולה. ויבוא המלך לראותו, ויאמר אמנון אל המלך, תבוא נתמר אחותי, ותלבב לעיני שתי לביבות. זה היה כנראה חנוכה. ועברה מידה. עשו ערב לביבות. וישלח דוד אל תמר הביתה לאמור, לכינה בית אמנון אחיך ועשי לו אבריה. בסוף דוד כאילו שיתף פעולה בלי להבין מה שהוא עושה. ותלך תמר בית אמנון אחיה, והוא שוכב, ותיקח את הבצק, ותלוש, ותלבב לעינה, ותבשל את הלביבות. איזה אחות מסורה. ותיקח את המסרט, ותיצוק לפניו,
וימאן לאכול. נו, תאכל. לא. ויאמר אמנון, הוציאו כל איש מעליי, ויצאו כל איש מעליו. למה? מה היה התירוץ שלו? מה הוא טען? לא ברור למה אנשים יצאו. ויאמר אמנון, עכשיו, איזה איסור עברו פה? איחוד. עדיין עוד לא גזרו על האיחוד. בעקבות זה גזרו על האיחוד. הם לא אחים, אמרנו. אמרנו שהם לא אחים. מבחינת ההלכה הם לא אחים. ויאמר אמנון אל תמר, אבי אביריה החדר, ואברה מידך. ותיקח תמר את הלביבות אשר עשת, ותווה לאמנון אחיה החדרה. ותגש אליו לאכול, ויחזק בה, ויאמר לה, בואי שכבי עמי אחותי. ותאמר לו, אל אחי, אל תענני, כי לא יעשה לכם בישראל. אל תעשה את הנבלה הזאת. ואני אנה הוליך את חרפתי. מסכנה, היא ממש מתחננת. ואני אנה הוליך את חרפתי, ואתה תהיה כאחד הנבלים בישראל. מה יגידו עליך? ואתה דבר נא אל המלך, כי לא ימנעיני ממך. תראי, מוכנה להתחתן איתך. אבל מסודר. ולא אהבה לשמוע בקולה, ויחזק ממנה, ויעניה, וישכב אותה. אבל חשבתי שהוא היה חולה. הוא לא באמת היה חולה. וישנאה, עכשיו זה פסוק מדהים. וישנאה אמנון שנאה גדולה מאוד. כי גדולה השנאה אשר שנאה, מאהבה אשר אהבה. ויאמר לאמנון, קומי לכי, תעופי מפה. ותאמר לו, על אודות הרעה הגדולה הזאת מאחרת אשר עשית עמי לשלחני. ולא אהבה לשמוע לה, באמת. היא אמרה, הרעה הזאת השנייה שעשית, שאתה זורק אותי מפה, זה יותר גרוע מהמעשה שעשית. עשית מעשה, בסדר, עכשיו תיקח, תתחתן איתי. הרי מותר לנו להתחתן. בסדר, אנסת אותי, עכשיו תתחתן איתי. מי ירצה אותי עכשיו? רגע, בוא, אמרנו, אסור לגלות מה שהגמרא אומרת בהמשך. אנחנו לומדים עכשיו את הפסוקים. אז הוא אהב את עצמו. בטח שהוא אהב את עצמו, רק את עצמו הוא אהב. איזה אהבה שהתלהה בדבר. כן, לכן אני לא אוהב, יש פרחים שנקראים אמנון ותמר. לא יודע מי העם הארץ הזה שנתן לפרחים את השם הזה אמנון ותמר. זה שם ממש לא לעניין. למה? יש פרחים שנקראים אמנון ותמר, נראה לי שותלים אותם פה על ה... כן. זה מאוד אוהבים את זה, זה פרחים יפים כאלה, צבעונים. מה אמנון ותמר? זה לא מתאים. מה? עם הארץ, זה עם הארץ אחד שחשב שזה סיפור אהבה. הוא לא הבין שזה סיפור שנאה. כן. הוא לא פתח תנ"ך אף פעם. בסדר, זה הכי טוב. מה? הוא לא פתח ספר אף פעם. אני לא מבין את זה, אני שואל. אותו אחד שקרא לזה אמנון ותמר, מה הוא חשב לעצמו? טוב, אז היא אמרה לו, בוא, עכשיו תתחתן איתי. תתחתן איתי, אנה הוליך את חרפתי. שום דבר, זרק אותה כמו שפחה. ויקרא אל נערו, את נערו משרתו, ויאמר שלחונה את זאת, תראו איזה יופי. איזה, איך הכל פה מדוקדק, שלחונה את זאת מעליי החוצה. הוא לא מסוגל אפילו להגיד את השם שלה. היא מגילה אותו. מה? זה בדיוק השקר. זה השקר. ברגע שזה תאווה בלבד, הולכת התאווה, נשאר שנאה. הולכת, כתוב לתאווה, יבקש נפרד. תאווה בלבד, נשאר שנאה. התאווה יש לה תפקיד. בתנאי שזה מגיע ביחד עם אהבה. בתנאי שזה מגיע ביחד עם אהבה, אז זה מצוין. אבל אם זה רק תאווה בלבד, הולך התאווה, האדם נשאר, מרגיש דפוק ונשאר בלי כלום, ואז הוא שונא אותה. הוא נועל הדלת אחריה. ועליה כתונת פסים, כי כן תלבשנה בנות המלך הבתולות מילים. כן, אנחנו לא מסוגלים להשתחרר מזה שכתונת פסים זה הזברה של הרבר הלך. אין לזה שום קשר. כתונת פסים, לפי רוב רובם של השיטות, לא קשור בכלל לפסים, הנה, לא קשור לסוודר שלך, יהודה. כתונת פסים זה בד מאוד יקר ויפה, לא קשור בכלל למאה שערים, אין קשר. אז הם לבשו כתונת מאוד יפה, ממשי מאוד יקר, ויוצא אותה משרתו החוץ, זרקו אותה החוצה, נעלו את הדלת, והיא ככה. ותיקח תמר אפר על ראשה וכתון את הפסים אשר עליה קראה. באמת, זה נורא לחשוב על זה. מה? אתה צריך להתנקם בו. תכף תראה, אח שלה כבר דאג מזה שזה יקרה. ותשים ידה על ראשה, ותלך הלוך וזעקה. ויאמר אליה אבשלום אחיה, האמינון אחיך היה עמך? הוא קרא לו אמינון. ככה לבזות אותו. לא אמנון, אמינון. ואתה אחותי אחרישי, אחיכו, אל תשיטי את ליבך לדבר הזה. ותשב תמר ושוממה בית אבשלום אחיה.
והמלך דוד שמע את כל הדברים האלה, וייחר לו מאוד. איזה צרות יש לו בבית. בלגן, בתוך הבית. דוד המלך, איפה? בתוך החצר שלו. ולא דיבר אבשלום עם אמנון למרע ועד טוב, כי שנא אבשלום את אמנון על דבר אשר עינה את תמר אחותו. אז הוא רשם לעצמו מה שנקרא. רשם לעצמו. טוב, אנחנו לא נקרא את הכל. בסוף הוא קורא לו, ואז אבשלום אומר לנערים שלו, ברגע שאמנון משתקר, הקו את אמנון ועמיתם אותו, אל תיראו. הלו, אנוכי ציוויתי אתכם. מה תשובה? יחזר תשובה. מה זה יחזר תשובה? יחזור בתשובה. מה יעזור לחזור בתשובה? ככה הוא התנהג. ויסו נערי אבשלום לאמנון אשר ציווה אבשלום. ויקומו כל בני המלך וירק... אנחנו לא... מה שאבשלום עשה זה לא תמיד לפי דעת תורה, אתה יודע את זה. אבשלום לא שאל כל דבר הורים ותומים, אתה מבין? ויקומו כל בני המלך וירכבו איש על פרדו וינוסו, ויהי המה בדרך, והשמועה באה אל דוד לאמור, יקה אבשלום את כל בני המלך ולא נותר מהם אחד. ויקום המלך ויקרא את בגדיו, וישכב ארצה, וכל עבדיו ניצבים קרועי בגדים. ויען יונדב בן שימה אחי דוד ויאמר, אל יאמר אדוני את כל הנערים בני המלך המיתו, כי אמנון לבדו מת. בקיצור, ואז המלך בכה וכולם בכו, ואבשלום מבין שהוא כבר לא מקובל בבית המלך, כי הוא עשה פה רצח, הוא רצח. אז הוא ברח לו לתלמי בקיצור. ואז כל הסיפור, המשך, איך שהוא רצה להתפעס בחזרה עם המלך. אז בואו נראה. אז אנחנו יודעים שמי שנתן, מי ש... באמת, הרשע הגדול פה, זה שאלה לתלמידים. מי הדמון הגדול פה בסיפור? אתם יודעים מי? יונדב בן רחב. יונדב לא בן רחב, יונדב בן שימה. מילא, אמנון... אחיין של דוד. אמנון, איך אומרים? היה לו יצר הרע. אבל הוא שנתן לו את העצה הזאת, יש כלל, אין אדם חוטא ולא לו. הגמרא אומרת, אין אדם חוטא ולא לו. העצר הרע זה בשביל שאתה תעשה עבירות, אבל אם אתה דואג שהשני יעשה עבירות, אז מה היה, מה יצא לך מזה? זה סתם רישות. אני לא מביא לכהנים, גידו לשאול שדוד היה שם, ומי שגידה אמר במזמור, מה חפשת לך? נכון, בדיוק. זה מה שנקרא, אתה לשון הרע, מה אתה קשור לעניין? כן. כן. אסור. אסור. מותר לשדך אנשים שלא ישמרו? כן? שאלתי מי ששם קרב, אבל אומר, שיקימו בית ויעזרו בתשובה. שיקימו בית? טוב. אם יש הוראה, יש הוראה. יש אחרים שאומרים אחרת, כן. יש אחרים שאומרים, אם אתה יודע שהם לא שומרים, אם אתה אומר אולי כן, זה משהו אחר. אבל אם אתה יודע 100% הם לא שומרים, אז לפי חלק מהפוסקים לפחות, אתה אומר שהרב מרדכי אמר אחרת, לשדך אותם, זה בעיה, אתה מכשיל אותם. אוקיי, אתה יכול להגיד, בין כל וכל הם נכשלים, אז מה... לפחות שיהיה זה מסודר. צריך לשאול רב. צריך לשאול רב, זה תלוי גם בסיטואציה, מה מומי. יכול להיות כשאם אתה גורם להם לבנות בית בישראל, אז בסוף יעשו פחות עבירות, יכול להיות. אז שאלה, זה שאלות חמורות, זה לא פשוט. לא פשוט, כל דבר צריך לשאול. כן. אז מה היינו פה? כן, אז הוא זה שנותן לו את העצה, נכון? הוא נותן לו את העצה. עכשיו, מה כתוב עליו? כתוב עליו איש חכם מאוד. איך אומרים? הלוואי עלינו שיגידו לו כזה דבר. איש חכם מאוד. אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה אמר רב, איש חכם לרשעה. זה נקרא חכמים המה להרע. הראש עובד כשמדובר בדבר רע. בדבר רע, הראש לא עובד 200 כמש. בדבר טוב, הרב, לא הבנתי. לא מבין. מה אני אעשה? לא מבין. למה אתה לא בא ללמוד? לא מבין. כן? כן, כי זה לא, הוא לא מעוניין להבין, אז הוא לא מבין. אני חושב שם גנות, בעיר ובאים ירושלים. מה? למה באים ירושלים בעיר? מי? כל המפגינים. כן. היום בתל אביב, בהרצליה, ובעיר הם באים מפה. למה הם באים? הם פנסיונרים, אין להם מה לעשות. הם לא, אין להם תורת דוד ללמוד. יש לנו 70 שנה שהם 15%, 20% שולטים במדינה. הם גם אלה, המפגינים האלה. פה אנשים באים ללמוד תורה, אנשים שאין להם עבודה, באים ללמוד תורה. שם האנשים, מה יש להם לעשות? די, יש להם פנסיה, אז מה הם עושים? באים להפגנות, בסדר. הלאה. ויאמר, מדוע אתה ככה דל בן המלך? ויאמר לו יונדב, שכב על משכבך ויתחל. ועשתה הבריאה, כן? זה כל פסוקים שקראנו. ותיקח המסרט ותיצוק לפניו.
היא הכינה לו עם אמגזית, היא הביאה אמגזית, כמו שנקרא, יש כאלה מסעדות, מכינים לך מול העיניים, ככה שתוכל לראות איך שוחטים את הכבש וזה, מה? שוחטים את התרנגול מול העיניים, הכל, שתראה מההתחלה עד הסוף. אז היא עשתה לו ככה, מול ה... כדי שיהיה לו תאבון. בדרך כלל אומרים שאם אתה רואה איך מכינים זה מוריד תאבון. אבל פה כנראה שזה עשה תאבון. אמר רבי יהודה מרב שעשתה לו מיני טיגון. עשתה לו בורקס, עשתה לו זה, וככה, וככה. וישנאה אמנון שנאה גדולה. למה שנאה גדולה מאוד? מה קרה? על מה השנאה הגדולה? אמר רבי יצחק, נימה נקשרה לו ועשתו קרות שופחה. טוב. שואת הגבוהה, וכי נקשרה לו, היא אימה עבדה. מה אתה רוצה ממנה? זה בעיה שלך. אלא אמא קשרה לו נימה ועשתה קרות שופחה. זה משהו מוזר. היא קשרה לו נימה וגרמה להיות קרות שופחה. ממילא הוא כעס עליה. טוב, זה לפי הדרש, אבל לפי הפשט אפשר גם להסביר שהוא שנא אותה, כמו שאמרנו מקודם, אבל חז"ל כנראה דרשו, מה זה שנאה גדולה מאוד? בסדר, נכון, אדם שהתאווה שלו הלכה, אז הוא כבר מתמלא בשנאה, אבל מאיפה הוא שנאה גדולה מאוד? מה קרה? על מה ולמה? אז אומרת הגמרא, היה פה איזה סיפור מתחת לפני השטח. שואלת הגמרא, איני ודרש רב, אמרי דכתיבה, יצא לך שם בגויים ביופייך, שאין להם לבנות ישראל לא שיער בית השחי ולא שיער בית הערבה. אז איך בכלל היה פה נעימה? עונה הגמרא, שני תמר דבת יפת תואר הוואי. אז היה לה גנים של גויים, מה לעשות? ותיקח תמר אפר על ראשה, וכתון את הפסים אשר עליה קראה. תנא משמי דרבי יהושע בן כורחה, גדר גדול גדרה תמר באותה שעה. אמרו, לבנות מלאכים כאן, לבנות אדיוטות על אחת כמה וכמה, אם לצנועות כך לפרוצות על אחת כמה וכמה, המעביד אמרה באותה שעה גזרו על הייחוד ועל הפנויה. זה קצת נחמה. הסיפור הטרגי הזה, לפחות יצא מזה משהו טוב. לפעמים אומרים, היה איזה טרגדיה, אבל לפחות זה גרם לאיזה תיקון, גרם לאיזה שינוי בחוק, משהו, לפחות היה איזה תועלת, לא לשווא. אז פה, נכון, איך אומרים, תמר שילמה את המחיר, אבל זה גרם לחיזוק. כי מה אנשים אמרו? להתפרסם. ואז אנשים אמרו, אם... בנות מלאכים, שבעיקרון בנות מלאכים לא אמור לקרות כזה דבר, יש להם שמירה. הנה, אנחנו רואים שהוא היה צריך לעשות כל מיני התחכמויות. הוא לא יכול סתם לעשות את מה שהוא רצה. למה הוא לא יכול סתם לאנוס אותה? כי זה לא עובד ככה. בת מלך יש הבטחה, היחידה להבטחה 90. זה לא כזה פשוט להגיע אליהם. יש שומרי ראש. ואם בכל אופן זה קרה גם לבת מלך, אז מה יגידו הפשוטות? ואם זה קרה לבחורה צנועה כמו תמר, כן, אם ברזים נפלה שלד, מה יגידו את זה והקיר? ולכן הסיקו מסקנה שחייבים לעשות גדר. מה? ייחוד. אסור ייחוד. עכשיו התחלנו כפה אלף עמוד ב' למעלה. על הייחוד ועל הפנויה. כן? אז גזרו על הייחוד. כן, ייחוד זה דבר גדול. מי ששומר על ייחוד, אז הוא נשמר מהרבה בעיות. שואלת, מה ייחוד? ייחוד זה גזרה? ייחוד זה הוראי טעו. ואמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יהודה צדק, רמז לייחוד מן התורה מנין, שנאמר, כי היא שיתך אחיך בן אמך. וכי בן אם מסית, בן אב אינו מסית, אלא אומר לך, בן מתייחד עם אמו, ואין אחר מתייחד עם כל הראיות שבתורה. כלומר, מותר ייחוד רק עם עריות מסוימות. עם איזה עריות מותר ייחוד? עם אמא, עם בת, סבתא, זה. אבל עריות אחרות אסור להתייחד. ולכן התורה כותבת, בן אמך. כלומר, האח שלך מאמא, אתה מאוד קרוב אליו. למה אתה מאוד קרוב אליו? כי שניכם נמצאים אצל האמא, כל הזמן, נמצאים אצל האמא. אבל קרובה אחרת, לא. עם קרובה אחרת אתה לא יכול להתייחד. אז מה רואים? שאסור ייחוד עם עריות. אליהם הגזרו על ייחוד לפנויה. אז עוד פעם, עד תקופת דוד היה אסור ייחוד עם ערווה. אסור להתייחד עם דודה, אסור להתייחד עם כלה, אסור להתייחד עם בת אשתו. אסור להתייחד עם בת אשתו. כן, יש בעיות חמורות באימוץ, כן? מי שמאמץ זה בעיה. צריך לדעת. מה? זה לא פשוט, מורכב. לכן יותר קל לאמץ בת מאשר בן. כי בטבע הדברים, האמא נמצאת יותר עם הילד.
אז אם זה בת, אז אין בעיה של איחוד, כי זה אמא עם, עם, עם בת, אבל אם זה בן, זה סיפור. יש פתרונות, אבל זה לא פשוט. אז כן, רוב השיטות, יש איזו שיטה אחת שטוענת שמותר איחוד גם עם בן מאומץ, אם הוא ממש קרוב. אבל רוב השיטות טוענות שאסור. בכל אופן, אז אין אחד מתייחד עם כל הראיות שבתורה. אז מה? אז עוד פעם, עד תקופת דוד, עד תקופת דוד היה אסור איחוד עם, עם, עם העריות, חוץ מהעריות שקרובות, כן? עד, כן? חוץ מהעריות שהן קרובות ממש, כמו אמא, כמו בת, אחות גם מותר איחוד. לא לדור בקביעות, אבל מותר, מותר להתייחד עם אחות. אבל עם פנויה לא היה איסור איחוד עם פנויה. בא דוד המלך, בתקופה הזאת, לאור הסיפור של אמנון ותמר, לאור הסיפור של אמנון ותמר, המסקנה הייתה, עשה ועדת חקירה, המסקנה הייתה שצריך לאסור איחוד עם פנויה. אי אפשר, תראה מה קורה. גזרו על איחוד עם פנויה. בסדר. גוי זה משהו אחר, שם אסור להתייחד איתו בשביל שחסו על שפיכות דמים. זה עוד עניין. בסדר, יישר כוח. בשורות טובות. חודש טוב, מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה. חשבתי תבוא תחפושות קצת, משהו. אין לא מחלקים פה תחפושות? אני ראשון שני.